מיד תשלם. מה להפקיע? אופק מתאר. יופי טייל, יופי דן. ליד באופק. מצוין, יופי ליד. כאלו יופי, היה טוב, רק יפה.
יופי עידן, מעולה עידן. עבור, על הקו. לקו, ללכת לקו, תלב. תלב. תעמוד על הקו ונתפקד אליו. בוא שלב, בוא ננסה. בוא רוץ, אתה מגיע לשם שים על הראש, בסדר? אופק לקו עכשיו, אמור? להסתכל עליי! לא נורא, הנה תהל, אדום, הצבע שלך? הנה תהל אפקיה, תהל, אתה לשער שם, הקטן, אבל לנסות בלי היד. יש לך טלפון? מה? איך? לך הסלסול הזה? כן. איך?